בוקר טוב, ברוכים הבאים, שלום לכל המכובדים. אני לא אדבר על טראמפ, ולא אדבר על דברים אולי שנראים אקטואליים יותר על סדר היום הציבורי. אני רוצה לפרוס קצת מתפיסת עולמי בכל הנוגע בקשר שבין השלטון המקומי המוניציפלי לבין השלטון המרכזי. איך הופכים להיות רלוונטיים בעולם שכבר אין בו תבניות ואין בו מסגרות והוא בלתי צפוי לחלוטין. להיות ראש רשות במציאות של היום, אתה צריך מידה רבה של קסמים וכוחות על-טבעיים. אתה צריך להנמיך את האגו ולהבין שבעידן של היום אתה לא האדם החשוב ביותר. בכלל, לטעמי, מנהיגים בעולם לא כל כך מבינים שהם כבר לא האנשים הכי חשובים. פעם הם קבעו הכל. על פיהם יישק דבר. הם היו מחוללי השינוי האמיתיים בכל תחומי החיים. ותראו מה קרה לנו בשנים האחרונות. תראו איך העולם משתנה לנגד עינינו בכל רגע, בכל דקה, בכל שנייה. ומי הם אלו שמחוללים את השינוי? לא המנהיגות ולא המנהיגים. לא הממשלים ולא הרשויות המקומיות. האנשים שמובילים שינוי בכל תחומי החיים הם אנשי המדע, הטכנולוגיה, החדשנות, הסביבה, האקדמיה, המגזר השלישי, החברה האזרחית. אלה שלוקחים אחריות, אין להם שום מושג של בירוקרטיה, הם מבינים שבעידן של היום צריך לטוס מהר, גבוה, כי אם לא תעשה את זה, אתה לא רלוונטי. אז איך רשות מקומית נשארת רלוונטית בתקופה כזו? אתה צריך לחשוב אחרת, מחוץ לקופסה. אתה צריך להקדים את זמנך, ליצור עתיד. איך עושים את זה? לדעתי, רשות מקומית בעידן של היום, אם היא לא יזמית, חדשנית ושיתופית, אין לה אפשרות להיות על המפה. היא כבר לא רלוונטית. אם נבין היום ששלטון מקומי, עירייה, עיר, מניו יורק, פריז, מלבורן, באר שבע. נשמע טוב, נכון? אם נבין שהעיר היא בעצם זו שנוגעת בתושב, בכל תחומי החיים, בחינוך שלו, בשירותים החברתיים, בתשתיות, בבריאות, בכל תחומי החיים. מי זה תושב העיר? הוא אזרח המדינה. אז אם אני נוגע בו בכל יום, ואם אני הכתובת שלו בכל נושא, בכל סוגיה, והוא פונה אליי, אזי שגם הממשלות בעולם צריכות להבין שמשהו פה קורה. שהערים הופכות להיות יותר ויותר דומיננטיות בחיי האזרחים. ואם אנחנו רוצים לספק שירותים טובים יותר, איכותיים יותר, לתושבים שלנו, שהם אזרחי המדינה שלנו, אז המדינה צריכה להתחיל לשחרר יותר סמכויות לשלטון המקומי. זה נכון, צריכה להיות רגולציה. זה נכון שיש כאלה שהשררה עושה להם לא טוב. אגב, זה בכל מקום ובכל תחום. אבל אסור לנו בגלל המחשבה הזו, לעצור תהליך שהוא בעצם כבר נמצא על המסלול. הוא נמצא על המסלול המהיר. מכיוון שאם אנחנו לא ניתן לרשויות המקומיות את כל הכלים להתמודד עם הציבור, לפתח, להוביל, ליזום, לשנות, אנחנו באמת באמת לא נהיה רלוונטיים. אם יש משהו נכון וטוב שאנחנו,
המנהיגים, נבחרי הציבור, צריכים להבין ולהפנים, אפרופו, אנחנו לא האנשים הכי חשובים בעולם, זה להסתכל על אותם משוגעים לדבר. בתחום התרבות והאומנות, בתחום המדע והטכנולוגיה, בתחום החדשנות, בתחומי הסביבה. יש היום המון משוגעים לדבר. הם בעיקר אנשים צעירים. אם אנחנו ניתן להם להוביל, בלי להתבייש, אם אנחנו רק לא נפריע, לפעמים שלטון, אם הוא לא מפריע, הוא יכול מאוד מאוד לעזור, עד כמה שזה יישמע אבסורדי. לא להפריע, לשתף, להנמיך את האגו, ולתת לאחרים שהם טובים ממך לרוץ קדימה. תהיה שותף. לא חייב כל דבר לעשות בעצמך. בכלל, אנחנו חיים היום בעידן שאין בו יותר את האני ואני ואני ועוד פעם אני. זה נגמר. אנחנו חיים בעידן של אנחנו, של ביחד, של שותפויות. מי שלא מבין את זה לא יכול לקדם שום דבר. ופה אני בעצם פונה למדינה שלי, שאני מאוד מאוד אוהב אותה, לממשלה. הוא אומר, בואו נלך ביחד, תנסו גם אתם לחשוב אחרת. אני בטוח אגב, ובאמת אני אומר את זה, שהכוונות של כולם הן כוונות טובות. כולם רוצים שיהיה פה רק טוב. כולם רוצים שהמדינה והיישובים השונים יתקדמו. אז איך בונים את המודל האולטימטיבי? האמת היא שאין נוסחה אחת. אמרתי שזה עולם בלי תבניות, בלי מסגרות, הכל בו יכול להיות. זה אגב תלוי ברשות עצמה, במאפיינים שלה, בפרופיל שלה, באתגרים שלה. לכל רשות יש את האתגרים שלה. צריכים לתת לה את הגמישות, להוביל איך שהיא חושבת לנכון. תזכרו תמיד, עירייה, עיר, ולא חשוב איזה ראש עיר זה יהיה, הוא תמיד ידע לתכנן הרבה יותר טוב מפקידים הכי בכירים שיהיו, שיושבים בירושלים ובתל אביב, ואני לא אומר את זה חלילה לגנותם, זאת עובדה. לראש עיר ולפקידות הבחירה שלו, לנבחרי הציבור, יש אחריות לא רק איך תיראה העיר בעוד שנה או בעוד שנתיים, אלא איך היא תיראה בעוד 20 ו-30 שנה. ואם לפעמים יש חילוקי דעות, הם לא נובעים מזה שרוצים לקופף למישהו את היד. אני לא מאמין במלחמות. אף אחד לא יוצא נזכר מהם. הביחד והשותפות שדיברתי עליה, זה בעצם המעצים, מכפיל הכוח הגדול ביותר. אבל כולם צריכים להבין ולשנות את החשיבה ואת התפיסה. באומץ רב צריך לעשות את זה. כי אם אנחנו מתחילים לתכנן פה היום את הרכבת הקלה ושואלים אותי, אבל אתם עדיין לא תל אביב, אין לכם את הפקקים של תל אביב, אני אומר נכון, היום לא, מחר כן. ואם לא נתכנן היום, לא יהיה מחר. כפי שאמרתי, מנהיגים תפקידם להקדים את זמנם וליצור את העתיד. כך גם בנושא מערכת הבריאות. צריך לתכנן פה ולהקים פה עוד מרכז רפואי נוסף. סורוקה שלנו הוא נהדר, הוא הכי טוב. אבל חייב בעתיד, העיר הזאת תתפתח והנגב הזה מתפתח ויש מעבר צהל דרומה. זה לא יקרה מהיום למחר. אז בעוד 10, 12, 15 שנים, במקום שתהיה ועדת חקירה, או שיהיה איזה דוח מבקר מדינה, בואו נתכנן היום ויהיה מחר. כך גם בנושא שדה תעופה בינלאומי, שהוא באמת מנוע צמיחה אמיתי כאן לכלכלה, לתשתיות, כי זה למעלה מ-10,000 מקומות תעסוקה, וזה הופך אותך בעצם להיות מרכז. ופה אני רוצה לעבור ממש בקצרה לנושא השני. וזו ההזדמנות הגדולה ביותר שיש היום למדינת ישראל. הזדמנות פנטסטית. ההזדמנות הזו קוראים הנגב. הנגב, מרחב ההזדמנויות של מדינת ישראל, משתוקק היום שהמדינה שעשתה בשנים האחרונות הרבה דברים טובים, אבל שתיקח אותו בתוכנית רב שנתית, אסטרטגית, אמיתית, אבל באמת תשקיע כאן אקסטרה תקציבים. אני מדבר על עשרות מיליארדי שקלים. בכל התחומים. יש פה הזדמנות גדולה למדינת ישראל לתכנן נכון מטרופולין שיהיה בתוך 2 עשורים הכי אטרקטיבי במדינת ישראל. כן, אפשר לעשות את זה. כן, אני מאמין בזה. יש פה
מובילים ומנהיגים, גם נבחרי ציבור וגם אנשים שלקחו על עצמם יוזמה בכל תחומי החיים, כאן בנגב שלנו. האנשים האלה לא מחפשים כיסא של אף אחד שם בירושלים. אנחנו הפכנו את העבודה הציבורית שלנו למפעל חיים, להגשים את חזונו של גדול המנהיגים במאה ה-20. בן גוריון, זוכרים אותו? זה שעמד על הראש וראה תמיד כמה צעדים קדימה. אבל הוא ידע לקבוע סדרי עדיפויות. הוא ידע מה נכון לעשות. ואנחנו צריכים את האומץ הזה בחלון ההזדמנויות שנפתח. כי עם הדברים הטובים שקורים פה, גם ההייטק וגם הסייבר וגם החדשנות וגם מעבר יחידות העילית של צה"ל לכאן, זו הזדמנות גדולה למדינת ישראל, ואני קורא לה, אל תעצרי עכשיו, להפך, כאן צריך לטוס קדימה. לטוס קדימה, כי אם אנחנו רוצים להתחיל ליישב את השטח הגדול ביותר במדינת ישראל, שלטעמי הוא הכי חשוב אסטרטגית לביסוסה של מדינת ישראל, אוי לה למדינת ישראל אם היא תפסיד את הנגב. אוי לה למדינת ישראל אם היא תפסיד את הנגב. וכשאני אומר נגב, זה אומר גם פתרון הסוגיה של החברה הבדואית. וחייבים לעשות את זה. אסור להתמהמה. אסור להתמהמה. בכל רגע שאנחנו לא מטפלים בסוגיה הזו, אנחנו לא הקפנו את המצב. אנחנו נמצא את עצמנו בעוד 10 או 15 או 20 שנה, במצב שאולי אי אפשר למצוא פתרונות. היום אפשר. צריכים להיות מספיק אמיצים משני הצדדים. לדעת לקבל החלטות ולא להחליט שלא להחליט. להחליט שלא להחליט זה הדבר הכי גרוע. זאת הרעה החולה. צריכים לקבל החלטות. אני מאמין שנוצרה כאן שעת כושר פנטסטית. אני מאמין שיש פה את האנשים שיכולים להוביל ולקחת על עצמם את המשימה. לא לבד. העוצמה הממשלתית הגדולה היא שוברת השוויון. אני יכול להמשיך לדבר פה, שראו לי 2 דקות ו-37 שניות. אני יכול לדבר עוד 20 דקות ועוד חצי שעה, בלהט, בתשוקה, ולהלהיב אתכם מאוד. כפי שאתם נראים, אתם לא כל כך מתלהבים, אולי זה בגלל שעת הבוקר. אבל אני מוכרח לומר ביושר, ואנחנו גם מבינים את זה, אנחנו יכולים להיות הכי ורבליים ולהציב את החזון ברף הכי גבוה. בלי העוצמה הממשלתית, בלי שהמדינה תקבע סדרי עדיפויות, בלי שהמדינה תגיד נגב, זה היעד הבא. כי הגיע זמן הנגב. הגיע זמן הנגב לעשות שינוי לטובת מדינת ישראל. אני לא ראש עיריית באר שבע. אני שליחה של מדינת ישראל בנגב. המדינה היא הכי חשובה מבחינתי. ואני נעשה כל מה שנכון וחשוב, קודם כל למדינה שלנו. ואני מאמין גדול, שאם אנחנו נפתח את הנגב, נהפוך אותו אטרקטיבי, אז יגיעו לכאן באמת הרבה מאוד אנשים צעירים, כי אנשים צעירים זה קהל יעד חשוב. אבל אם אנחנו ניכנע, ואנחנו נמשיך לבנות רק באזורי הביקוש, ונציף את אזורי הביקוש, אז יהיה לנו קשה מאוד להיות ברי תחרות. אנחנו צריכים להיות כאן בנגב, בכל היישובים, חשוב לי לומר, הכי טובים בהכל. הכי טובים בהכל. כמו שמדינת ישראל, ופה אני רוצה לומר מילה טובה לראש הממשלה, בנושא הטכנולוגיה והסייבר, אף אחד לא ייקח את זה ממנו, זה שלו, זו החלטה שלו. זה נכון שגם אנחנו זוכים, אבל זה טוב לעיר באר שבע, זה טוב לנגב, זה טוב למדינת ישראל. אתם יודעים מה החלטה כזו עשתה? אני אומר לכם מה היא עשתה. באר שבע שהייתה פעם עיר פריפריאלית, בפריפריה אגב זה בראש, מי שחושב שהוא פריפריה יישאר כל החיים פריפריה. אנחנו החלטנו שאנחנו מרכז. בכלל בעולם של היום שאמרתי אין גבולות, אין מחיצות, אין תבניות, תחליט שאתה מרכז, תייצר את המרכז שלך, תהיה הכי טוב, ואז תתאמר כמגדלו. וזה קרה בתחום הסייבר, וזה קורה בתחום ההייטק, וזה קורה בתחום החדשנות עם CDI, בשיתוף נהדר עם האוניברסיטה המופלאה שלנו, והנשיאה שהיא בעצם נסיכה, פרופסור רבקה קרמי. רבקה, הייתי חייב לקחת נשימה. בכלל שמקס...
אתם ראיתם? חלום חיי היה לקלוע עם הבאזר. לא נתנו לי, אז אני באמת אסכם ואומר. אנחנו, וזה נשמע אולי יומרני, אבל בחיים האלה, אם אתה קצת לא משוגע, ולא מדמיין, ולא מאמין, אתה לא תגיע לשום מקום. אנחנו היום, מכאן, מבאר שבע, עירו של אברהם אבינו, שיש לה את שלושת מימדי הזמן, עבר, הווה ועתיד מזהיר, אנחנו יוצרים את המרכז העולמי של החדשנות ושל הסייבר ושל הטכנולוגיה, וזה יהיה מרכז, וזה קורה כבר, שיגיעו ומגיעים אליו מכל רחבי העולם, כן, כן, לכאן לבאר שבע. אז כפי שהממשלה עשתה את זה איתנו, יד ביד, כי יש פה גם את ההון האנושי, ויש פה גם את עתודות הקרקע, אם עשינו את זה ביחד בתחום הזה, אין סיבה שלא נעשה את זה בשאר התחומים. זה תלוי בנו, בבני האדם, במנהיגים, ביזמים, במובילים, באלה שמאמינים שמי שלא חולם הוא בעצם לא מציאותי. אני רוצה להודות לכם, לדמרקר, על השיתוף, ודיברתי על שותפויות, על שיתוף הפעולה. כנס כזה הוא חשוב לנגב כולו. אני מודה לכל המשתתפים שהטריחו את עצמם והגיעו. האמירות שלכם מאוד מאוד חשובות לעתידה של מדינת ישראל. תודה רבה ויום טוב.